צהל פשוט הפך את הרצועה הזאת על פניה. היא חורבה אחת גדולה. אני לא יודע אם אי פעם הצליחו לשקם את הדבר הזה. הרגנו שם את רוב רובו של ארגון הטרור הזה שנקרא חמאס, את רוב המפקדים שלו. יש לנו עוד עבודה שם, לצערנו הרב. אנחנו נצטרך להשלים אותה ולסיים אותה, ולקבוע כללים חדשים ברצועת עזה, של הערכתי בו, אז תקן אותי אם אתה חושב אחרת. חוץ משליטה צבאית, כרגע אני לא רואה שום דבר אחר שינהל את המקום הזה.